פותח את המקום של התנועה שלי פה. אני עוזר עד השנייה פותח להגיע למקום, לקחת צריך לתת זמן, אני נותן לו את הזמן. אוקיי? כן, כן. אוקיי, נעשה פה, כן? הרגליים הולכות, לוקחות את הגוף, היד לא ככה, כן? הרגליים הולכות, לוקחות את הגוף, היד מגיעה, כן? עכשיו, הרגליים הולכות, לוקחות את הגוף, ו... אז התקפה ראשונה